עדכון עכשיו, פוליטי קצת, נדבר על פוליטיקה כמובן. מאיר כהן, חבר הכנסת מיי כחול לבן, מצטרף אלינו. שלום אדוני. שלום, ערב טוב. תגובתך, נחתה שהיועץ המשפטי לממשלה. א', אני חייב להגיד שזה ערב קשה. כולנו, אני, בא מהמקום של להיות אנשי ציבור, וזה לא קל למדינה שהיום מוגש כתב אישום כזה חמור כנגד ראש הממשלה שלה. אני אומר דברים מאוד פשוטים. מה שביבי נתניהו אמר בקולו לאולמרט, אני אומר, וכולנו אומרים לביבי נתניהו, אתה לא תוכל לנהל מדינה כשאתה הולך לבתי המשפט. אתה לא יכול להיות בבוקר בבתי המשפט ובערב להיות בקבינט. לכן, אני מציע שילך, ייכנס לבתי המשפט. אני מאחל לו בעזרת השם שיצא זכאי, שילחם על חפותו, אבל הוא לא יוכל לנהל את המדינה, ואני חושב שזה באמת, אני אומר את זה מתוך רגע מאוד קשה. זה לא רגע, אנחנו לא מחככים ידיים, אנחנו לא עולים על הגגות וצוהלים. לא, זה רגע קשה בחייה של מדינה. לכן אני מציע, יש מדינה לנהל, נוכל מחר בבוקר להקים ממשלת אחדות עם הליכוד, אנא ביבי נתניהו, לך הצידה, תטפל בעניינים שלך, ובעזרת השם, כשתצא זכאי, תחזור. מה יקרה אם זה לא יצא לפועל? וכנראה שזה לא יצא לפועל, כי ראש הממשלה נתניהו לא יוותר על תפקיד. הוא חף מפשע, עד שהוא הוכח אחרת. גם נכון. כן, ובכל זאת, נכון שהוא חף מפשע עד שתוכח אשמתו. יחד עם זה, תזכרו, יש דין ויש אווירה ציבורית. יש חוק ויש אווירה ציבורית. אני חושב שברגעים כאלה שיש אתגרים בדרום ובצפון, ואתגרים כלכליים ואתגרים חברתיים, ומערכת הרפואה, ואמרתי, שוב, הביטחון בצפון, הביטחון בדרום, ראוי שראש הממשלה ינמיך את קומתו, ילך, יטפל בענייניו ויחזור. אנחנו מחר בבוקר יכולים להקים ממשלת אחדות. זה מה שהעם הזה צריך עכשיו. לא בחירות, אלא ממשלת אחדות. כן, מאיר כהן, מה בכוונתכם לעשות? האם תפנו לבגץ, למשל, כדי שהבגץ יתערב בכל מה שנוגע לפרוצדורות, אם תרצה? הרי ראש הממשלה, קודם כל, אי אפשר להגיש נגדו כתב אישום, אין בכלל ועדת כנסת, אין המון דברים שחסרים כרגע בימים האלה. כן, בוודאי אין ועדת כנסת, לכן ה-30 יום של החסינות עדיין לא ברור מה קורה איתם, לא ברור אם הוא יבקש חסינות. אני חושב שזה עדיין מוקדם לקבל החלטות, אנחנו נשב על הדברים, נלמד את זה ונקבל החלטות. אני אמרתי בתמצית את הדברים שאנחנו חושבים שצריך לעשות. אומר ממש לפני דקות ספורות חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש סיעת הליכוד, לא חשבתי שמנדלבליט יעמוד בלחץ הזה של שי ניצן ושל הפרקליטות. מה אתה חושב על הדברים האלה? צר לי על כך, באמת צר לי על כך שהם עומדים בכל מקום וברגל גסה בועטים בכל מוסדות החוק. אני חושב שמנדלבליט, והייתי אומר את זה גם אם מנדלבליט היה סוגר את כל התיקים, אני חושב שהוא עשה עבודה מצוינת, הוא עושה עבודה מצוינת. אין לנו לא פרקליטות ספר ולא משטרה ספר, ולהפסיק את ההשתלחות הנוראה הזאת. להפסיק את ההשתלחות. זה מה שמסכן את המדינה, שאנשי ציבור, שרים, חברי כנסת, יכולים לעמוד ולבעוד ברגל גסה במה שמחזיק את המרקם של החברה הישראלית. החוק, הסדר, הפרקליטות. ואני מציע למיקי זוהר, קצת צניעות וקצת ענווה לא תזיק לך. חבר הכנסת מאיר כהן מכחול לבן, תודה אדוני.